רבים נעשו על מנת להוכיח את יעילותה של חומצת השומן אומגה 3. על הסוגים הקיימים, אלו מביניהם אכן מסייעים לשמירה על בריאות תקינה, וכיצד נבחנת יעילותם נשוחח עם פרופסור עמירם רז, מומחה לביוכימיה ומומחה לשומנים ואומגה 3 מאוניברסיטת תל אביב. אז בוא תגיד לנו קודם כל, פרופסור רז, מהי אומגה 3? אומגה 3 זה קבוצה של שומנים עם מבנה כימי מיוחד. ובקבוצה הזאת, אבל יש לנו שני תת-מבנים מאוד שונים. האומגה 3 הצמחית, שהיא האומגה הקצרה, והאומגה 3 הארוכה, שזה EPA ו-DHA, זה שני שומנים אחרים, יותר ארוכים. ואני הייתי אומר, מאמר מוסגר, שבמקרה הזה האורך כן קובע בכל מה שקשור לבריאות. ומה שקשור לשומנים, כן. ומה שקשור גם לתהליך ההשמנה, גם לתהליך של סכרת שנראה בהמשך. בכל המקרים האלה, האפקטים הבריאותיים הבולטים שהוכחו עד היום הם של EPA ו-DHA הארוכות. כלומר, יש הבדל בין האומגה 3 הצמחי, שמופיע בפשטן, בכל מיני, במרווה וכל מיני דברים אחרים, לבין האומגה 3 עם השרשראות הארוכות, שאיפה הוא מופיע? אז בואו נתחיל ככה. בגוף שלנו, בתאים, במיוחד במוח, האומגה 3 שמופיעה זה בעיקר DHA. זה האומגה הארוכה, ובמוח היא מהווה משהו כמו 30% מהשומנים במוח, והיא זאת שמקנה למוח את היכולת שלו להתרכז, לזכור, לעשות את כל הפעולות הקוגניטיביות, ואין תחליף ל-DHA. אף חומצה אחרת לא יכולה להחליף את ה-DHA בתפקודים האלה, בכל מה שקשור לתפקוד המוח. לכן, כשאומרים הצמחית באדם הפרה-היסטורי הייתה תחליף חלקי. אבל בחברה המערבית היום, בארצות הברית, מערב אירופה, ישראל, עם הדיאטה המערבית שאנחנו אוכלים, אנחנו חייבים לקבל את ה-DHA ואת ה-EPA מוכנות במזון שאנחנו אוכלים, והאומגה הצמחית, יש לה אולי תכונות בריאות אחרות, אבל בכל מה שקשור לדרישה ל-DHA ו-EPA, זה לא מספק. כלומר, מתזונה רגילה ומתזונה צמחית אי אפשר לקבל את חומצות השומן האלה. מתזונה צמחית לא, תזונה רגילה, זה תלוי איפה אנחנו חיים. כן, תלוי מה אנחנו אוכלים. בנורווגיה ושוודיה. אז באיזה מזונות באמת זה קיים, אותה אומגה 3 שאנחנו מדברים עליה, ממקור חי? ממקור חי זה קיים בעיקר מדגים, גם הם בפרה-היסטוריה לא קיבלו את זה מדגים עצמם, אלא מפלנקטון, שזה גם צמח. אבל בשבילנו זה קיים בדגים, דגים שמנים, דגים ממים עמוקים, או משמן דגים שמופק מאותם דגים. זה שני המקורות, ולגבי החשיבות להתפתחות המוח וכולי, זה מתחיל בגיל 0, מתחיל בהיריון, האמא צריכה לקבל מספיק, אז כדאי כבר בהיריון להתחיל עם אומגה 3. חד וחלק לכל אמא מומלץ לקחת או לאכול דגים, שמנים, או לקחת קפסולות של שמן דגים. אנחנו יודעים שאומגה 3, או אתה אמרת לנו עכשיו שהוא משפיע על תאי המוח, כל תאי המוח, או 30% מהשומנים במוח הם אומגה 3, או מקבוצת אומגה 3. אנחנו יודעים גם את ההשפעה המטבע שלו על מחזור הדם ועל הלב, ועל מניעת טרשת עורקים. נכון. אז יש לנו, פרט להשפעה במוח, לאומגה 3 יש תפקיד חשוב במבנה של כל הרקמות והתאים בגוף, ויש לה תפקיד שהוא תפקיד, הייתי מגדיר אותו אנטי-דלקתי. ויש היום המון מחלות מטאבוליות, החל מסכרת וכלה בסתימת העורקים אצלנו, שיש להם מאפיינים ציטוקיניניים וחומרים דומים, שיש להם מאפיינים דלקתיים, והאומגה 3, EPA ו-DHA, מורידות את הפרופיל הדלקתי של כולנו בגוף, ועל ידי כך מדכאות חלק גדול ממחלות הבגרות והזקנה. כלומר, אפשר בפירוש להגיד שאומגה 3 מדכא זקנה או מעכב הזדקנות? בהחלט אפשר להגיד, לא מונע הזדקנות. לא מונע לא, אני חושב שהמונע הייתי לוקח טוב. לא בטוח, גם אבל אתה. בכל מקרה, לא מונע, אבל בהחלט מעכב את תהליך ההזדקנות, ויש שני דוגמאות בולטות מאוד לזה. המחלה שגורמת לתמותה הגבוהה ביותר בעולם המערבי היום זה כבר לא עישון וסרטן העישון, אלא סכרת, סכרת מבוגרים. ומה שמדהים... סכרת מסוג 2, סכרת מסוג 2, סכרת מבוגרים. ומה שמדהים היום, שבנוער האמריקאי שגדל, הנוער הזה, בני 16, 17, 18, כבר מראה סימפטום של סכרת מבוגרים. אני יכול להרגיע אותך, לא רק בארצות הברית, גם בארץ שלנו. אני לא ידעתי אם בארץ כבר עשו את המחקרים, אבל גם בארץ. מה שמראה שהנערים האלה, בגיל הכרונולוגי, הם צעירים, אבל בגיל הביולוגי, הם כבר מראים מאפיינים של גיל מאוד מאוד מבוגר.
וגם מתחילות מחלות תרשתיות ומחלות לב וסכרת וכל הדברים האלה כבר בצעירים. החיילים בקוריאה האמריקאים כבר בגיל 20 גילו להם טרשת עורקים. ולכן מה שחשוב, וזה המחקרים הראו, שבאותם נערים, טינג'רס בארצות הברית, שמקבלים תוספת של שמן דגים, התפתחות הסכרת מבוגרים הזאת היא הרבה יותר איטית. על איזה מינון אנחנו מדברים? איזה כמות? המינון המינימלי המומלץ לכל הגילים, החל מהאימא בהיריון, דרך התינוק, דרך הילד, דרך המבוגר, והמבוגר מאוד, זה לפחות 250 מיליגרם של DHA ליום. יש פרט לשמן דגים היום התחלה של מוצרי מזון אחרים, יש לנו ביצי אומגה, שאני לא יודע אם הציבור מודע, יש כבר תקן היום לאומגה, חבל שהמשווקים עדיין לא מקיימים את התקן, משרד החקלאות לא עומד על כך, אבל יש תקן שיכול לספק בסביבות 60-70 מיליגרם של DHA לפחות בביצה, שזה התחלה טובה. אבל יש בזה גם כולסטרול, שזה השומנים הפחות טובים, אז לכן אולי... אני לא יודע, המדענים שמתעסקים בשאלה של הכולסטרול, והרופאים, אני חושב, מסכימים שהכולסטרול בביצה זה לא הבעיה. אבל ביצי אומגה אלה ביצים שמעשירים את התזונה של התרנגולות באומגה 3, נכון? נכון, ואני חושב שצריך לחפש מקורות חלופיים לדגים ושמן דגים, כי יש צמצום משכמות מצומצמת של זה בעולם, וזה להאכיל את העופות ואת ההודים בשמן אומגה, ממקור כזה או אחר. העופות יודעים כן להפוך חלק מזה ל-DHA, ולכן אפשר לקחת ולהשתמש בזה. יש עוד סימנים של חסר בחומצות שומן? חוץ מאשר חומצות שומן מסוג אומגה 3, חוץ מאשר בעיות של נטייה יותר, בוא נגיד, לסוכרת, או מחלות דלקתיות, כי אנחנו יודעים שגם מחלת לב, או מחלת כלי דם של הלב, יש פה תהליך דלקתי בכלי הדם. אנחנו מדברים גם על מחלות כמו מחלות כלי דם של המוח. אלצהיימר אפילו מדברים על מרכיב דלקתי בכלי הדם של המוח. להראות חוסר ניתן להראות רק בניסיונות עם בעלי חיים, עם עכברים ועם חולדות. בבני אדם זה לא אתי ולא עשו את זה. אבל מצד שני, הראו הרבה מחקרים שמראים שאם יש רמה מאוד נמוכה של EPA ו-DHA בתאי הדם, זה קשור בנטייה מוגברת לדימנציה, זה קשור בנטייה מוגברת לפיתוח התקפי לב. כלומר, יש קורלציה ברורה בין מי שאוכל הרבה אומגה 3 מדגים ושמן דגים היום בעיקר, וירידה של 50% בהתקפי לב, ירידה של 50% בנטייה לדימנציה. כלומר, אנחנו מדברים הרבה, וכמובן ירידה של אחוז ניכר בסכרת, התפתחות של סכרת מבוגרים, תנגודת אינסולין הרבה יותר טובה. כלומר, הבן אדם רגיש יותר לאינסולין, הוא מגיב יותר להעלאת סוכר בדם, ויש לו... מה גם שאנחנו יודעים שזה מוריד את הכולסטרול הרע, אותה אומגה 3. יחד עם זה, האומגה 3, יש לו במיוחד האפה דווקא, לא ה-DHA, מורידה את רמת השומנים בדם. מה ההבדל בין אפה ל-DHA בגוף? מה ההבדלים שעושה האפה וה-DHA, ששניהם נמצאים כמובן באומגה 3 ממקור חי, ממקור של דגים? יפה. אז אפה יש לה את הפרופיל האנטי-דלקתי היותר חזק. כלומר, אפה מורידה את כל הפרמטרים הדלקתיים שגורמים לטרשת עורקים וכו'. DHA חשובה יותר במוח, שתיהן חשובות בלב. זה ולתינוק שגדל והילד, DHA כנראה חשובה יותר מה שאפה. אז אתה היית ממליץ כבר לנשים בהיריון לקחת את האומגה 3? אז כפי שאמרתי, חד משמעית, לכל אישה בהיריון בארץ, אלא אם היא אוכלת 3 פעמים בשבוע סלמון או סטייק טונה, נכון, אם לא, וזה מרבית מקרלים או סרדינים, נכון, או אנצ'ובי, נכון. באנצ'ובי יש יותר מדי מלח, לא כדאי. זה שיקול אחר, וזה נכון. אז לכן, לכל אותם האנשים, וזה מרבית האוכלוסייה, 85%. עוד מילה אחת. יש אנשים שמפחדים מדגים ממים עמוקים, ואו מאותם מוצרים של אומגה 3 ממקור של דגים, בגלל הכספית והזיהום של הימים, שכאילו אותו חומר נכנס גם לשמן. אותו פולושן, אותו זיהום, נכנס ומגיע גם לשמן. יש הצדקה באותו פחד? אז זה פחד פסיכולוגי. לא אמיתי, לפחות לגבי מה שקיים בארץ, שמפחידים חלק מהקהל בסיפור כזה או אחר. המצב בארץ הוא שכל שמני הדגים שמיובאים לארץ, וכל הדגים שמיובאים על ידי הרשתות הגדולות, המוכרות, נבדקים ואין בהם לא מתכות כבדות ולא רעלים אחרים, ולכן אפשר לאכול אותם בשקט מוחלט כמה שרוצים לבריאות. תודה רבה לפרופסור עמירם רז ולרחל שבי. אנחנו יוצאים עכשיו לפרסומות, ואחריהם נשמע על ליקויים התפתחותיים בעמוד השדרה, וגם על קוצף שרעפת, כיצד הוא עובד ולמי הוא מיועד. כבר חוזרים.